כשבן אדם לובש בגד מרובע, שהיה לו בגד מרובע, התורה חייבה אותו בבגד כזה, התורה חייבה אותו, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, או שהתורה אומרת, לא תלבש, מה שכתוב שם, גדילים תעשה לך רק כנפות כסותך אשר תכסה בה, אז התורה חייבה אותך שיהיה לך בגד, כשיש לך בגד ארבע כנפות, אז אתה צריך לשים שיהיה גם כן, אתה צריך לשים בו ציציות. אם אין לך בגד ארבע כנפות, אז אתה פטור. אז זאת אומרת שמה שאנחנו היום שמים בגד ארבע כנפות, אדם הולך קונה טלית קטן בחנות ושם עליו, אז זה ודאי, כמו שאמרנו כבר, אם אתה קונה בגד שהוא צמר, אז החיוב שלו מהתורה, קיימת מצוות עשה מהתורה. כי אתה לובש בגד מרובע, ובגד כזה שהוא מרובע, שיש לו ארבע כנפות, ארבע זוויות, אסור היה, אם לא היה לו ציציות, אסור לך ללבוש אותו. אז אתה עכשיו שמת בו ציציות, או שקנית בו למשנה, אבל יש בו ציציות, אז אתה כל רגע ורגע מקיים מצוות עשה של ציצית. ואם אתה לובש בגד כזה שהוא לא צמר, הוא בד, אז אתה מקיים מצווה מדי רבנן, לא מהתורה, בדעת מרן בשולחן ערוך. אבל מה שחשוב לדעת זה תבדוק את האדם. אם זה אדם שהוא שם בגד של ציצית, והוא יכול לשים גם בגד של בגד צמר, אז תגיד לו, ודאי עדיף לעשות, אנחנו ספרדים, קיבלנו עלינו הוראות בשולחן ערוך. אז ודאי שתתחייב לפי מרן בשולחן ערוך. אבל אם זה אדם שיגיד לך, טוב, תעזור אותי, אני חם לי, אני לא רוצה לשים כלום. אז למה להביא כזאת מצווה? טוב, אל תשים צמר, תשים בד. תרקוד לפי החליל של הבן אדם. אם הבן אדם יגיד שהוא לא שם בכלל ציצית כי חם לו, תגיד לו, למה לך להביא? טוב, לפחות בד. הוא לא צריך לדעת, מה בכלל, מאיפה הוא צריך לדעת עכשיו שיש מחלוקת, שולחן ערוך ברמה דאורייתא דרבנן. אל תסבך לו את החיים. אתה יודע שהוא לא ישים כי חם לו, וזה מה שהוא ישים? תשים את זה, לפחות את זה, תרוויח משהו, תפוס משהו. אבל אם זה בן אדם שלא, הוא ישים גם אם זה צמר, אז יש עדיפות. לספרדים יש עדיפות לשים בגד צמר. הצמר זה רק מכבשים. איפה הם? צמר רחלים. צמר רחלים, כן. מכבשים, נכון. איפה הם עושים את זה? היום הרבה זורקים את זה, במושבים זורקים את הצמר, נכון. לא עושים את זה. לא עושים, אבל את הליטות האלו עושים. מעבדים לישוב מיוחד שלו. בוודאי, עבוד מיוחד, וצריך את הליטות. כל דבר שמניב רווחים עושים בזה עסק. אז שעקנס זה צמר ו... כל מה שכתוב לזה צמר ו... מה? כל מה שכתוב לזה צמר ו... כל הצמר. שכתוב צמר? כן. היה לא עושים מצמר גמלים, מצמר... זה לא עושים. אתה עלית עצמי בשעת נעד. או שעושים עם בד, נע, או שעושים עם צמר. כתוב לך, הלכה כתוב ציצית בשעת נעד ביחד, וזה אמור שמותר. שעת נעד זה לא עשו. אז איך אפשר לדיין את השאלה? כותנה צמר פשטים ביחד. אה, כתמרה אומרת, תחלת, הצבע של התחלת, כל תחלת יש בה צמר, ויש בה גם פשטן, בשביל לצבוע את אנחנו תחלת. זה כשהיה לנו את התחלת המקורי, שאנחנו יודעים מה המצווה מהתורה, אז היו שמים בפתיל תחלת הזה שאנחנו עושים, שהיו עושים, אז היו שמים גם צמר וגם פשטן. וזה היה מותר, למה? כי כיוון שבזמן שאני עוקר את הלב, אני מקיים עשה. ועשה דוחה לו את העשה. יש לנו כלל בתורה. כשיש לך מצוות עשה, וכשיש מצוות לא תעשה, עשה דוחה לא תעשה. מתי? דווקא באופן שאתה מקיים, שברגע שאתה עוקר את הלב, אתה גם מקיים את העשה. התורה אמרה, לא תלבש עטנז, צמר ופשטים יחדיו. נכון? אסור. אבל כשאני מקיים מצוות עשה, כשאני לומש את הציצית, אז אני עוקר את הלב, אבל אני מקיים עכשיו עשה. עכשיו יש לי מצוות עשה את זה שאני לומש ציצית? כן. אבל למה לעשות את זה? זה מותר. אבל מה התירה? לא. מה זה, לאחר משה בסיני? לא, כי אין אפשרות, כל תכלת, כל פתיל תכלת שאנחנו היינו צבעים אותו, היה להיות עשוי עם... מוכרח שיהיה, הוא היה עשוי שזו. ומדאורייתא יש תעשה את... ועשה דרכי לא תעשה, ויש לך מצוות עשה.
היום, אנחנו לא יודעים מה התכלת האמיתי, יש כאלה שעושים תכלת, מספק. אומרים אולי שזה התכלת האמיתי, אבל אנחנו לא יודעים שזה התכלת האמיתי. יבוא מלך המשיח, נגיד לנו שזה התכלת האמיתי. יש כמה שיטות בתכלת. יש כמה שמצאו תכלת, וכל אחד אומר על שהוא יותר מדויק. אבל אני לא חושב במפורש, תכלת. כתוב תכלת. תכלת. כן. יש לנו גם בסוף פרשת שלח, כתוב תכלת, זה הויומר שאנחנו אומרים. וגם בפרשת כי תצא, שם כתוב, לא תלבש עטנז, צמר ופשתים יחדיו, גדילים תעשה לך על ארבעה כנפות כסותיך אשר תכסה בה. אז בזמן שאני מתכסה בציצית הזאת, אז אני עוקר את הלב, עשה דוחה לא תעשה. או למשל התורה אמרה, שאסור לקוץ בהרת, ישמר בנגע הצרעת. בן אדם שיש לו איזה נגע הצרעת, הוא יגיד, טוב, מה הבעיה? אני אלך לרופא עור, יעשה איזה ניתוח פלסטיק, ויוציא את הנגע הצרה. שמה כל התסביך הזה, ללכת לכהן, צריך להיות בהסגר שבועיים, הוא בא, רואה אותי, כל מי שבא אליי, תעזוב, אתה מת המקרא, בדד יושב בחוץ למחנה משבוע, שמה? אני יש לי כסף, הולך לרופא, הרופא יעשה לייזר, בכמה דקות, מוריד את הנגע הצרה הזה, שלום עלייך נפשי. התורה אמרה, ישמר בנגע הצרה. וכל מקום שכתוב ישמר, זה לא תעשה. מה זאת אומרת? שאסור לקצוץ נגע צרה. אסור, יש לב, לא תעשה. זה כמו, זה כמו אדם שאוכל חזיר. אחד שקוצץ נגע צרעת, זה כמו אוכל חזיר. אבל, הגמרא אומרת, מה יהיה אדם שנולד לו בן, צריך לעשות לו ברית מילה, ובמקום המילה, איפה שצריך, המוהל לחתוך, שם יש נגע צרה. מותר לחתוך, מותר למוהל למול את הבן או לא. אם המוהל ימול, הוא חותך את הנגע הצרעת. אבל הוא גם מקיים מצוות עשה של מילה. ביום השני ימול בשר עולתו. אז עשה דוחה לו תעשה. כי באותו רגע שהוא דוחה את הלב, הוא גם כן מקיים מצוות עשה. בשנייה הזאת שהוא חותך את הנגע הצרעת, הוא גם מקיים מצוות עשה של מילה, עשה דוחה לו תעשה. אבל אם זה לא באותו רגע, עכשיו הוא עובר אליו. ואחרי זמן הוא יקיים מצוות עשה, זה מה פתאום, זה אף אחד לא יתיר לו. זה דבר אחד. עוד, גם כשאנחנו אומרים עשה דוחה לא תעשה, זה דווקא בדברים של בן אדם למקום, אבל לא בן אדם לחברו. כמו למשל, אם עוד מעט חג הסוכות, התורה אמרה, וקחתם לכם, ביום הראשון פרי עץ הדר, וקחתם לכם, משלכם למדנו במסכת סוכה. צריך שיהיה שלך. לא, שלא יהיה בהקפה, שלא תיקח את זה בהשאלה, ביום הראשון צריך שיהיה משלכם, משלך. אדם יגיד, רגע, למדנו שעשה דוחה לא תעשה, נכון? יש מצוות עשה של לולב, לנענע בארבעת המינים, וזה דוחה לא תעשה. יש בשכן, בחצר של השכן שלי יש לולבים יפים בתכלית הידוע. אני אתפלח לשם בלילה, יחתוך שם איזה שני לולבים, מה זה גזלה? לא תגזול? כן. עשה. דוחה לא תעשה, נכון, אבל העשה הזה, מתי אתה תקיים אותו? בחג הסוכות. מתי אתה גזלת? לפני חג סוכות. זה א', ב', עשה דוחה לא תעשה, כששניהם מול הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לא לקצוץ את הבהרת, את הצרעת, והקדוש ברוך הוא אמר לעשות מילה, אז אני מתחשבן איתו. הוא אמר והוא אמר, אבל כאן אתה גוזל מהשני, זה הלא תעשה. ואתה מקיים מצוות עשה אצל הקדוש ברוך הוא. אתה עושה פה חשבון עם שני אנשים, הם כאילו הם... זה לא עושים. עשה דוחה לא תעשה רק בדברים של בן אדם למקום. רק במצוות של בן אדם לקדוש ברוך הוא.